פינת החי. בוקר טוב לגדי ויטנר מעמותת צער בעלי חיים. בוקר טוב, בוקר טוב לכולם, למאזינות, למאזינים, רדיו 99, שמח להיות איתכם שוב. אז יש לכם לוח שנה חדש. נכון, כמו בכל שנה, אגודת צער בעלי חיים בישראל מפיקה לוח שנה כל פעם בנושא אחר. השנה החלטנו להקדיש את לוח השנה לקשר שבין ילדים לכלבים, וגייסנו לצילומים ילדים שאימצו כמובן יחד עם המשפחות כלבים באגודה. באמת יצרנו לוח שנה מקסים, קורן, מחייך, שכל כולו ילדים ואהבת כלבים, ובאמת יצא לוח שנה באמת מקסים, שאני בטוח שכל אחד שיתלה אותו ככה במשרד, בחדר, בבית, במטבח, זה באמת יעלה חיוך על פניו. ממש מקסים, אני יודע, שלחת לי כאן כמה תמונות מתוקות במיוחד, בכלל השילוב בין כלבים וילדים עושה את העבודה נהדר. הכל נאמר, הכל ידוע, זה הכי נכון, הכי חזק, הכי בטוח. זה נורא בריא, נכון? בכלל, ילדים וכלבים. כל המחקרים כבר דעת, אנחנו כל מה שנגיד עכשיו אולי רק נגרע, אבל זה נאמר, אין מחקר שמראה אחרת. ממש, מגיל אפס. רק חיובי, רק חיובי, החל ממש מגיל אפס. ממש גם ברמה הבריאותית, גם ברמת ההתפתחות, החברתית, הכל. נכון, הרגשית, הכל. זה כלב, תרומה משמעותית להתפתחות הילדים. ממש, אז אפשר לגמרי לקרוא בדיוק להורים, לילדים. תומכים אותנו בדיוק. בואו לאמץ, בואו לעשות לילדים שלכם את הטוב ביותר, ובואו לעשות לכלבים, לחברים שלנו על ארבע את הטוב ביותר. תגיד, איך מקבלים את הלוח שנה? כל מי שהחל משבוע הבא ניתן להתקשר גם דרך באמצעות האתר, וגם להתקשר למוקד האגודה בכוכבית 4553. וספר לי קצת על בס לקראת סיום. בס הוא כלב מקסים, שכלב שהגיע אלינו לפני שנה מאילת עם קבוצת כלבים שהגיעו מההסגר העירוני באילת. הוא טס אלינו, הוא מצא בית, ולצערנו אחרי כמה חודשים המשפחה התעוררה איזה בעיה במשפחה החדשה והוא חזר אלינו. הוא כלב חברותי, הוא שופע אנרגיות, הוא מלא שמחת חיים. הוא כלב באמת, הוא עדיף שהוא יגיע לבית עם חצר, זה באמת עדיפות ראשונה, זה בית עם חצר, כי הוא באמת כלב שובב, אבל הוא כלב באמת טוב לב, מקסים. הוא מפוספס כזה, מפוספס, מנומר, חום שחור. אתם תראו את התמונה שלו, בטח תעלו אותה לעמוד הפייסבוק שלכם. כן, ממש עוד כמה דקות, והוא באמת כזה חמוד. הוא ממש כלב טוב, באמת כלב טוב. אתה יודע שרואים עליו? רואים עליו. ממש רואים עליו, שהוא כלב טוב ושמח. הוא באמת כזה, והוא חודשיים וחצי כבר אצלנו, מאז שהוא חזר פעם שנייה. חודשיים וחצי, זאת אומרת, הוא היה בתחנת הסגר באילת, הוא טס אלינו לתל אביב, היה אצלנו בתל אביב איזה חודש, חודשיים, מצא בית, נהדר, המשפחה, אני לא יודע, התעוררה איזה בעיה, לא נכנס לזה כרגע, ועכשיו חזר עוד פעם אלינו, רחמנות. זה באמת כאלה שצריך כבר להגיע לנחלה ולשלווה. ממש. וכמוהו כמובן עוד המון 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 שמחכים בכלובים. וחשוב לציין שאצלכם כל יום הוא יום אימוץ, אז לא צריך לחכות, אפשר לבוא היום, מחר, במהלך כל השבוע. אתם יושבים איפה? בהרצל 159 בתל אביב, פתוח מ-8 בבוקר עד 8 בערב, יום שישי עד שעה 2 וביום שבת עד שעה 2. פשוט להגיע, והמון כלבים לצערנו, המון חתולים לצערנו, וככה לא רק אצלנו, בכל הארגונים, בכל רחבי הארץ, פשוט להגיע לארגון הקרוב ולאמץ חבר על ארבע, זה הדבר הטוב ביותר שיצא. יעשה לא טוב, יעשה לכם טוב. גדי ויטנר, צער בעלי חיים, תודה. תודה רבה רבה. תודה רבה לך מיטל, תודה רבה למאזינות, למאזינים. ותעדכן אותנו מה עלה בגורלו של בס. אמן, שיהיה לו רק טוב. ביי, סוף שבוע טוב. תודה, תודה. ביי. ביי ביי.